בוקר טוב. בוקר אור. שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 19/6/26, אני עם נתי שלוש בביתו שבגבעת זאב. נתי היה במלחמה לוחם מילואים בסיירת שקד, ונלחם עם כוח פצי בחזית הדרומית. נתי, תספר את הסיפור שלך, ונתחיל הפעם בגיוס לצבא. אבל מתי נולדת ואיפה? אני נתי שלוש, נולדתי ב-24 לאוקטובר 1951 בירושלים לעליזה ויצחק שלוש. אני התגייסתי ב-9 לפברואר 1970. לא הכרתי מספיק את הצבא. אני ניסיתי להתגייס לסיירת חרוב, שבשבילי זה היה משהו שחשבתי שזה משהו מיוחד, שהלוואי שאני אוכל להתקבל לשם. אני התחלתי שם איזה ראיון, התחלתי לעשות שם שכיבות צמיחה, ואז מישהו מהמראיינים אמר למישהו אחר שם, אי אפשר לקבל אותו בגלל הגבלת קאבה. לא היה לי מושג מה זה קאבה. אוקיי, יצאתי משם, לא התקבלתי לשם. לא הכרתי מספיק יחידות. אבל רציתי להגיע, הייתה לי מוטיבציה להגיע למשהו ברמה גבוהה, ואני הגעתי לסיירת שקד. ושם התחלתי לעבור 3 שבועות של עינויים בבקו"ם, אימונים מפרכים. היה שם קצין בשם יגאל חנילביץ' שהוא גייס אותנו, והיה פשוט יום אימונים מאוד קשים. אני הייתי בסדר, אבל גם לא הבנתי למה לא מקבלים אותי. מורידים אנשים למשמר הנגב שהתקבלו ליחידה, ואני, למרות שאני רואה שאני בסדר, אז לא קיבלו אותי. אבל השאירו אותי כל הזמן באימונים. ובסופו של דבר הסתבר שזו הייתה איזו בעיה של קאבה, שלא היה לי מושג בכלל מה זה קאבה. והיו איתי עוד 2 ירושלמים שגם הם היו בקאבה, והיה ניתן לקבל רק אחד, הייתה הקצבה של קאבה רק לאחד. אז חיכו לראות מי יישבר, ואף אחד משלושתנו לא נשבר, בלי שאני הכרתי אותם אישית. אחד היה אלי לוין אפשטיין, היום אדריכל, שלמד בגימנסיה העברית, והיה עוד אחד, יעקב סבן, שלמד בבית ספר ליד האוניברסיטה, בתי ספר מהטובים בארץ. ובסופו של דבר, ביום האחרון שחררו את הגבלת הקאבה, ושלושתנו התקבלנו. ואז הגענו למשמר הנגב, והתחלנו את הטירונות שם, מסעות אלונקות, טרטורים זה היה לחם חוקנו ביחידה. המשך הטירונות נעשה בעיקר בח'אן יונס, גם כן טרטורים ללא שינה, אימונים. דרך אגב, אני מאוד הופתעתי מהרמה הגבוהה של כל הלוחמים, של כל החברים. אני מדבר לרמה גבוהה מבחינה של IQ, מבחינה של יכולת לימוד. חשבתי שאולי בצבא זה קצת יותר נמוך, אבל לפחות במחזור שלנו הרמה הייתה מאוד גבוהה.
טרטורים. כבר אז ידעת אבל מה זה סיירת שקד? כשכבר הגעתי, אז ידעתי מה זה סיירת שקד, אבל משום מה, אני גדלתי וקראתי על היחידה 101 ועל הר ציון, אבל אני הייתי קטנצ'יק וצעיר ביולוגית מגילי, ותמיד בבית הספר הייתי מהכי קטנים, והתגייסתי לצבא קטנצ'יק במידות וגם צעיר ביולוגית מהגיל האמיתי שלי, מהגיל הכרונולוגי, ובצבא אני עוד המשכתי להתחזק ולגבוה קצת, לא שאני גבוה, אבל לא נמוך כמו שאני הייתי. ולהגיע ליחידה מיוחדת, זה היה נראה לי שאיפה גדולה מדי, זה כאילו משהו שנערצתי ואני אמרתי כאילו רק הטובים יכולים להיות, ואיפשהו הייתי קצת, נאמר, יותר צנוע לגבי עצמי, שאני יצליח להגיע ליחידה הזו, לא... במילים אחרות הרגשת גאווה גדולה. אני הרגשתי מוטיבציה אדירה, משהו מהתכונות האופי שלי זה פשוט עקשנות ולא לוותר, לא משנה מה שיהיה. ובאמת שהיו טרטורים קשים. לא סתם טרטורים קשים, אלא שקודם כל זה היה רגיל, ונראה כאילו הייתה איזו תחרות כלשהי בסגל, מי מצליח להמציא טרטורים יותר מקוריים ויותר משונים, כמו איזה מסע, לדוגמה, מסע אלונקות של שתי אלונקות מוצלבות אחת לשנייה. ואז יש חלק שהולכים קדימה ואחרים צריכים ללכת לצדדים, וזה משהו מטורף. וכנראה שגם היינו די רעבים שם גם, אני חייב לציין את זה, בח'אן יונס. ולא היינו ישנים כמעט, היינו שומרים שם כמו על בסיס אטומי. זאת אומרת, אחרי האימונים, אז היינו לגגות בשמירה, והיינו מריחים דגים מהמטבח. הסגל היו זורקים רימונים למים, דגים, ואנחנו היינו נהנים מהריח בעיקר, או רק מהריח. אתה מדבר על הטרטורים, אבל ספר לי קצת על האימונים עצמם, אתה זוכר משהו מהאימונים, או שהטרטורים זה מה שנשאר בראש? מה שנשאר בראש, וזה המסורת, זה הטרטורים. אז כמובן שהיו אימונים, והיה כל מיני דברים, אתה עושה מסלול חוליה, ופתאום נתקלת בצוללת, באמצע הוואדי נתקלת בצוללת. כל מיני דברים מהסוג הזה. כמה שטרטרו אותנו יותר, נראה לי שזה משהו פסיכולוגי, אז היינו צוחקים יותר. כל הזמן היינו צוחקים. נראה כאילו שהסף לבדיחות ולצחוק יותר גבוה, וקשור איכשהו במצב הטרטורים. אבל כמובן שהיו אימונים רציניים וחזקים. עכשיו, באחד הטרטורים, אז היה באיזה מוצאי שבת מסוים, העמידו אותנו בשלשות, והסמל תורן שנשאר, אז 3 צעדים אחורה צעד, 1 סגור, אנחנו עם הגב לים, אני מזכיר, זה חורף, ים לא שקט, קר, אנחנו עם הגב לים התיכון. הרגליים נרטבות, המים מגיעים לחזה, מגיעים לכתפיים, כשאנחנו עם הגב לים, ואז שמאל הפנה, קדימה צעד בתוך הים. שמאל ימין, מתקדמים, ואז פתאום הראשונים נופלים.
אוקיי, נתקלתם בשלדה, תוציאו אותה לחוף. זו הייתה המטרה. כל הלילה מנסים להוציא את השלדה, לא הצלחנו. מה זה שלדה? שלדה של מסעית כנראה. חשבנו של ג'יפ, כנראה שזה היה של מסעית. לא הצלחנו להוציא. עברו שם מסיירת חופים של מאיר דגן. ומזל, הם שמעו רעשים מהים, מזל שלא ירו. הם צעקו והבינו שזה חיילים ולא הבינו מה קורה. הם ניסו לעזור עם הכננות של הג'יפ, לא הצליחו, המשיכו בדרכם. למחרת הסגל חזר לחופשה, המ"פ כינס אותנו. אתה זוכר מי היה המ"פ? מוטי לפיד. אתם לא חיילים. מה, אתם מלשינים? אתם התקשרתם למשטרה הצבאית? איזה משטרה צבאית? היינו בים, למי היה טלפונים? כל השירות הצבאי שלי, אני לא התקשרתי אפילו פעם אחת לבית. אוקיי, מעכשיו נגמרו החגיגות. זו הודעה של מוטי לפיד. הודיע לנו, נגמרו החגיגות. מעתה מורידים לכם את כל הצ'ופרים. אין יותר טרטורים. יש רק אימונים. אתם קייטנים. כל יום ב10 שוקו. יציאה לאימונים 1-על-1. חזרה מאימונים 1-על-1. בקיצור, פה התחיל הטרטור האמיתי ויותר קשה. התעקשו שנוציא עדיין את השלדה מהים, מפני שזה משהו סיבלי למען המולדת, אנדרטה. העלינו אותה על חביות, ואחר כך את השלדה שהייתה בים כמה שנים, 6 הימים, צריך לנקות אותה מחלודה. ואחר כך לסייד אותה. ואנדרטה, העמדנו אותה על 4 חביות, וזו האנדרטה בח'אן יונס. ואנחנו התחלנו ללכת לאימונים, לחזור לאימונים 1-על-1. בדרך כלל הבן זוג שלי לאימונים היה בחור בשם נחמה. עכשיו, פעם אני על הגב שלו, פעם הוא על הגב שלי. לעלות בדיונות, שבמצב רגיל אתה עולה צעד, אתה שוקע צעד, אז פה כשאתה עם הציוד והחגור שלך והנשק, כל הציוד שלך עליך, פלוס החייל עם כל הציוד שלו עליו, זה לעלות ככה בדיונות זה היה משהו מטורף שתוכן את הברכיים. עכשיו, הברכיים שלי פשוט התנפחו, ואני משהו באופי שלי, כאילו, אני הרגשתי כאילו משהו תחרותי, שאסור להישבר, לא הלכתי למסדר חולים גם. וככה נמשכתי, ואיכשהו דפקתי את הברכיים שלי. שזה עד היום אני נזהר בהליכה שלי, ההליכה שלי היא סוג של הליכה מתוכננת, כדי לשמור על הברכיים. ויכול להיות שדווקא הטרטור הזה, בסופו של דבר, הציל לי את הברכיים, מפני שגרם לי להיזהר יותר בעבודה כשאני עובד, ולא להשתולל יותר מדי, שזה איכשהו באופי שלי. הטרטור הזה בסופו של דבר הפך להיות לאיזה סוג של משהו שמסמל את הטירונות שלנו, שאנחנו זוכרים אותו היטב. בדיוק כמו שבזמן שאני הדרכתי והייתה איזה ריצה, הייתי מדס של מאי 72, ולקחתי אותם לאיזה ריצה של 25 קילומטר, וזה הפך להיות לסוג של ריצה שלהם, ריצה שאיפשהו סמלה אותם, ושנים אחרי אחד מי שהיה טירון שלי, הזמין אותי לבדוק איזה בעיה אצלו בגג.
לגבי איתום הגג שלו, שזה המקצוע שלי. וישבנו ודיברנו, והוא הזכיר את העניין של הריצה הזה כדבר כאילו המרכזי שהיה אצלם. אתה את כל המסלול הזה עושה בשנת 70. כל המסלול בשנת 70, בהמשך של הטירונות היה אימון לוחם, ואחרי כן יצאנו לקורס מ"כים, עשינו קורס מ"כים במחנה בזק של גולני, יחד עם סיירת אגוז, ושהיה שם דרך אגב, באותו מחזור היו שם גם מאיר ססון שלמד איתי בבית ספר בויר, ואחר כך היה מנהל הפנימייה, בן אדם מאוד מיוחד, שאני מאוד מעריך אותו, ואחרי קורס מ"כים חזרנו ליחידה, יצאתי לקורס נהיגה על משאית, ובסיום קורס הנהיגה יצאתי למבצעית בג'באליה. בסיור הראשון שלי בג'באליה זרקו עליי רימון, לא עליי, על החוליה, זה היה 1.5 מטר ממני, לא נפצעתי. מי שזרק את הרימון זה היה מחבל בשם נאסר, שהוא זרק את הרימון. השבילים היו מאוד צרים, לא היו שם ממש רחובות, היו שבילים צרים, ובשביל מקביל היה סיור שהוביל אותו קצין בשם שחר, והמחבל, הוא זרק את הרימון ורץ, אבל הוא רץ והוא חצה את המסלול של שחר, ושחר ירה בו, פצע אותו ברגל. לקחו אותו לבניין של המשטרה, של משטרת ג'באליה, ששם אנחנו התמקמנו, ואני לקחתי רימון שהיה לו בחגור למזכרת. לקחתי את זה איתי למזכרת. לימים היה איזה עיתונאי שהתארח, עיתונאי מהארץ, ערביסט, שהתארח ברצועת עזה אצל המחבל הזה, ואותו מחבל סיפר סיפורים, סיפורים שהמציאו אותם, שבמשטרה ירו בו, דבר שכמובן לא היה נכון. זה כבר התקופה שהתחילה, שעזה הייתה התקוממות הגדולה בעזה, כשהיה הטרור הגדול מעזה? לא. אנחנו מדברים לפני? לא. זה תקופה שלא ניתן היה להיכנס למחנות פליטים כמעט. מחנות פליטים הייתה בשליטה של המחבלים שם. על זה אני שואל, זו התקופה הזאת. אז זו התקופה הזאת. עד כדי כך הם שלטו בזה, כשסיירת שקד היו הראשונים שנכנסו להתמקם בתוך מחנה פליטים, ולא סתם מחנה פליטים, אלא בקן הצרעות ג'באליה. פלוגה שלנו התמקמה במשטרה. בזמן של רווח קצר בין הפלוגה הזו לפלוגה שנייה, המחבלים הרימו את בניין המשטרה. זה רק מראה לגבי השליטה שהייתה להם שם. עכשיו, אנחנו פעלנו ברצועת עזה, היינו למעשה היחידה, רק סיירת שקד היו מסתובבים שם בלי קסדות. שזה פשוט להיות פחות קלגס רומאי כבד, שפחות רואה לצדים, אלא להיות חייל יותר קליל, ויותר מזה היו תקופות שהיינו מסתובבים, אפילו בלי חגור, רק עם שתי מחסניות בקלשניקוב, ועוד שתי מחסניות בכיסים של הדובון, של המעיל מערבים, דובון. הייתה תקופה שאנחנו
היינו עושים סיורים של 12 שעות, 12 שעות. זאת אומרת, יוצאת חוליה, 3 חיילים, חיים את השטח. חיים את השטח, נושמים את השטח, מפקד החוליה, שזה אחד מאיתנו, קובע, כרגע אנחנו עולים על איזה גבעה, צופים על המתרחש, יורדים, נכנסים לאיזה בית, הכל בצורה אקראית כדי לחיות את השטח ולייצר מצבים. זו הייתה פעילות די מעניינת. די מעניינת, ואחרי כן הייתה תקופה שהחליטו להקים יחידה שתתמחה בביצות, שטח הביצות של בלוזה. ואני יחד עם עוד חבר, יוסי גרפי בן מחזור, אנחנו הלכנו ליחידה הזו, והמחנה שלנו היה מדרום לבלוזה. המטרה הייתה, בגלל שהשטח של הביצות בבלוזה הוא היה שטח תובעני, שמי שלא מכיר אז הוא יכול לטבוע שם עם כלי רכב או ברגל, הוא יכול לטבוע. הייתה שם איזה דרך שנקרא דרך הפלסטיק. כל האזור הזה הוא למעשה אזור רווי ארכיאולוגיה וחרסים וכל מיני דברים, חלק מההיסטוריה. נדמה לי היה שם איזה יישוב קדום בשם פליסיון, והשם בלוזה זה במקום פה, אז זה בליזיון, ומפה זה שובש לשם בלוזה. לאחר תקופה מסוימת פורקה יחידה הזו, ואז גם אני וגם יוסי יצאנו לקורס מדסים בווינגייט. אבל היה קורס מדסים מרתק מהבחינה שלי, שפשוט מלמד אותך איך להגיע לשיא היכולת שלך בצורה בונה ולא בצורה שפוגעת בשלד או מזיקה לחיילים, ולמדתי מזה המון. זה משהו לחיים בכלל. הייתה איתנו באימונים כאורחת אסתר רוטשה חמורוב, שהיא רצה איתנו בטריג. בן זוגה ואחרי כן בעלה, הוא היה איתנו בקורס מדסים. פטרות נדמה לי. פטרות, בדיוק, פטרות. הוא היה בקורס מדסים יחד איתנו. היו איתנו יאיר קרני גם וכמה אתלטים רציניים. יאיר קרני בסיירת גולני. ואחרי קורס מדסים חזרנו ליחידה. שלחו אותך לקורס הזה כדי להיות מדץ ביחידה? כן, כדי להיות מדס ביחידה, אבל אין דבר כזה להיות רק מדס, אתה מדס ולוחם. בדיוק כמו שאתה נהג ולוחם, אתה לא יכול לתפוס משבצת ולהגיד אני רק נהג או אני רק מדס או משהו כזה. אתה כל הזמן גם לוחם. צריך שיהיה לך את כל המיומנויות. ונגיד אם נהג נפצע, אז זה שלידו מחליף אותו. לכולם רישיון ג'. יותר מאוחר יצאתי לגייס את מחזור מאי 72. מחזור שהמ"פ היה עוזי דהרי, שהיה איתי בזמנו במחנות עולים, בגרעין במחנות העולים, שהיינו מיועדים לקיבוץ רעים, ולמעשה שנינו, כל אחד מסיבותיו ובזמנים שונים,
עזב את מחנות העולים, כדי לא להתגייס לנחל, כדי להתגייס ליחידה יותר איכותית. לפני הגיוס של מאי 72, אז יצא לי להיות כמדס בכל מיני אירועים, בשירות שאנחנו היינו בסיני, במקומות שונים, באטור, במקומות שונים, ברס מלאב. אני זוכר ברס מלאב עשיתי כמה שיעורים פרטיים לקצלה, שבהמשך יצא לנו להתקל שוב מספר פעמים. עכשיו, אני פנו אליי בהצעה לצאת לעבודות אבטחה בחוץ לארץ, והייתי צריך לחתום לשנתיים בשביל זה. אני לא הסכמתי, מפני שהיה חשוב לי הזמן, רציתי ללמוד רפואה, והזמן היה לי מאוד חשוב. גם פצי פנה אליי בלי קשר לזה, לצאת לקורס קצינים, ואני סירבתי לצאת לקורס קצינים מאותה סיבה שרציתי ללמוד רפואה, ולא הייתי מוכן לחתום, וזה היה מחזור ראשון שהיה צריך לחתום קבע כדי לעבור קורס קצינים. אני זוכר שפצי איים עליי שיכניס אותי לכלא, לא יודע כמה הוא היה רציני, על זה שאני מסרב. עכשיו נחזור לעניין של גיוס של מאי 72, הגענו לבקו"ם וקיבלנו חיילים שצריך לבחור מי מהם מתאים להתקבל לסיירת שקד. מאי 72 אתה כבר חייל ותיק, מעל שנתיים בצבא. כן. עכשיו, עוזי דהרי אמר לי, אוקיי, יש לך חצי שעה לעשות להם שיעור בד"ץ, וזה מה שמוקצב לנו, רק יום אחד, ורק החצי שעה הזו לעשות. עכשיו, אני הייתי 3 שבועות בבקו"ם, איך אפשר בשיעור מד"ץ אחד בחצי שעה לבחור חיילים מתאימים? אז אני לקחתי על דעת עצמי, לקחתי אותם יחד עם המ"כים, לקחתי אותם אל מחוץ לבקו"ם, ובמשך איזה 2.5 עשיתי להם סוג של אימון, שהוא למעשה לא כל כך אימון, הוא יותר שיעור מד"ץ לניפוי. סוג של מבדקים כזה? כן, עם שכיבות צמיחה שלא נגמרות, וכל מיני תרגילים שלא נגמרים ושקשה לעמוד, כדי לראות מי לא צריך לעמוד בזה. חזרנו לבקו"ם, ועוזי דהרי אומר לי, מה קרה? כל הבקו"ם מחפש אתכם. הבסיס הוא לא שלנו, אנחנו נעמוד למשפט, הם פספסו את האוכל, הם לא יאכלו, היום הם כבר לא יאכלו. אמרתי לו, עוזי, אני אחראי. אלה החיילים שנצא איתם למלחמה. בחצי שעה אתה לא יכול לבדוק חיילים. אני לוקח על עצמי את האחריות. ובסופו של דבר, אלה באמת החיילים שנלחמו במלחמת יום כיפור. זמן קצר, מספר חודשים לפני הסיום של השירות שלי, של השירות הצבאי, קיבלתי עוד פעם זימון לצאת לחוץ לארץ, להבטחה, והפעם לחתום רק ל3 חודשים. טוב, חוץ לארץ אז זה לא היה משהו יומיומי כמו היום, לצאת לחוץ לארץ, וכמובן שאני הסכמתי. עברנו איזה קורס בכפר המכבייה, וכולל קורס נימוסים והליכות, עם חנה בבלי, עם 2 מבחנים רציניים, לאכול כמו שצריך בצורה מנומסת, פעם אחת בכפר המכבייה, פעם שנייה במסעדת טראבלוס בירושלים,
כן, ועברתי בהצלחה את הסעודות האלה, זה היה נחמד וטעים. וחוץ מזה היה כמובן אימוני ירי ואימונים שונים וכל מיני אימונים של קרב מגע. מותר לגלות כבר היום לאן זה היה ולצורך מה? להיות מאבטחים בשגרירויות, ולמדתי די הרבה בקורסים האלה. במיוחד את העניין של ירי אינסטינקטיבי, באקדח וברובה, לירות אינסטינקטיבית, שזה קצת מוזר, אבל זה לא משהו שלמדנו בשירות הצבאי. ובסופו של דבר, אני אחרי שהשתחררתי, ובתום האימונים האלה, וקיבלתי הזדמנות לשנות את שם המשפחה, שמילדות היו מעוותים אותו, בגלל שכותבים בלי ניקוד, אז פעם זה היה, במקום שלוש, זה היה שלוש, או שליש, או שליש, וכאילו לפעמים זה היה משהו שכאילו מקנית אותך. ואני זוכר שאמרו לנו כאילו out of the blue, שכל אחד יבחר שם עברי להוצאת דרכון. שם המשפחה שכיכב היה גולן. ועברו אחד אחד, הגיעו אליי, ופתאום, אני אומר, שלוש זה שם עברי. ונשארתי עם השם הזה. אני הגעתי לוואגדוגו, בירת וולטה עילית, מה שהיום נקרא בורקינה פאסו, והייתי שם, יצאתי להיות שם 3 חודשים, שהיו 3 חודשים מרתקים, מעניינים מאוד, מהרבה בחינות. קודם כל הייתי דיפלומט, למדנו לשתות כמו שצריך, כל פגישה שהייתה זה קודם כל אפריטיף ושתייה חריפה. וראיתי באיזה מהירות ניתן להתמכר לטיפה המרה, ובצורה אלגנטית, כדיפלומט, הכל סבבה. הייתם מאבטחים מוסווים בעצם? כן. והיו שם כמה אירועים מאוד מאוד מיוחדים. אירוע מסוים שאני מעדיף לא לדבר עליו כרגע, מפני שאני לא יודע אם מותר לי. אם יש ספק, אין ספק, אז אל תספר. אם מותר לי להגיד, אז אני מעדיף לא, ששום דבר לא ייפגע, ואני לא אספר אותו. אבל יש שם דברים יפים ונחמדים, כמו עדר פילים שרץ אחריי, ואני שם את הריצה הכי מהירה שיכולתי, שבקורס מדסים לא רצתי ככה. וזה צילום של קרוקודיל שצילמתי ממרחק של משהו כמו מטר 20, משהו כזה, ואני מרוכז אני רואה אותו דרך העינית של המצלמה שלי, אולימפוס טריפ 35, ואני פתאום מסתכל בעיניים הצהובות שלו, ואני רואה שהוא מרוכז בסנדוויץ' שעומד מולו, ומיד ניתרתי אחורה, וזהו, יצאתי מזה בסדר. התמונה הזו עדיין יש לי אותה, תמונה רצינית ויפה. היה נחמד, סיימנו את 3 חודשים. דרך אגב, הגיע לשם לבקר אותנו מומחה דייג, עם מרכאות, בלי מרכאות, אמנון ליפקין שחק, כאחד מהאורחים. התקופה הייתה תקופה מאוד רגישה מבחינה של חיסולי מחבלים בחוץ לארץ, מלחמה בחוץ לארץ. זה אחרי כל האירועים שהיו אחרי מינכן 72,
חיסולים בפריז, וכל הזמן הייתה בחישה של הלובים בוולטה עילית. הם כל הזמן חתרו וניסו לעשות כל מיני דברים. תמו 3 החודשים וקיבלתי בקשה לחתום לשנתיים נוספות, לא הסכמתי, ואז פתאום קיבלתי הוראה, אני אומנם מזרח אבל קיבלתי הוראה להישאר לעוד 3 חודשים עד שימצאו לי מחליף, ונשארתי עוד 3 חודשים. היה נחמד, יפה, מעניין, ובנסיעה חזרה, אני יחד עם חבר שהייתי, אנחנו פרטנו את הכרטיס טיסה שלנו והוספנו איפה שצריך להוסיף, ועשינו טיול רציני בכל אירופה, עד שחזרנו לישראל. אז היה מאוד יפה ומעניין. הגענו דרך גרמניה לאמסטרדם, מאמסטרדם ללונדון, לונדון לפריז, פריז לרומא, מרומא ליוון. שם עצרו אותנו לחקירה. היה שם משטר צבאי, והיה להם קצת מוזר כנראה לראות ילדים שהם דיפלומטים גם, ואחרי חקירה קצרה אנחנו שוחררנו ונחתנו בארץ. מתי זה בדיוק? אתה זוכר? 73? זה היה כנראה, לפי מה שאני זוכר, סוף יוני 73. אני למעשה כל השירות הצבאי לא טלפנתי לבית. בחוץ לארץ, פעם אחת כאילו ביקשו ממני לטלפן לבית, כאילו מהשגרירות, וטלפנתי לבית. ואחרי הטיול הגעתי לבית ואני פותח את הדלת. עכשיו אני יצאתי חייל קצוץ שיער, נאמר במשקל של בסביבות 67 קילו הייתי כשיצאתי, וחזרתי רזה, מגודל שיער, ומשקל של 59 קילו. אני פותח את הדלת, הדלת שלנו אף פעם לא הייתה נעולה, גרנו בשכונת הבוכרים, ההורים שלי היו בשכונת הבוכרים. אמא שלי לא זיהתה אותי, אמרה לי, מי זה? וזהו, והתחלתי לעבוד בבניין, שאני התמצאתי בברזלנות, ולמעשה נהייתי הברזלן הראשי בבנייה של בית ספר רנה קסן בירושלים, והייתי לוקח תוכניות הביתה, והכנתי את כל הברזל מראש, מסודר, לכל הבניין, לקומות הבאות. זאת אומרת, תמיד הקדמתי, הכנסתי כל מיני שיטות לייעול, שיטות לא ממש תעשייתיות, אבל מתקדמות לכיוון הזה. ופתאום ראו שהעסק הזה זורם מצוין, התחילו להזמין ממני ברזל לכל האתרים של החברה בירושלים. ואז בשבת, באוקטובר, בסביבות שעה 2, פתאום אזעקה, out of the blue, לא מצפים לכלום, אזעקה, ומיד אחרי זה, אחי הבכור אברהם, שהתגייס 3 חודשים לפניי, מבוגר ממני בשנה וחצי, הוא שריונר, הוא מיד קיבל זימון.
הקפצתי אותו עם פיאט 600 שהייתה לי, דרך 100 שערים, כשכל הדתיים שם עמומים, כאילו מי נוסע בכיפור, אבל מרוב שהם היו עמומים, אז הם לא נקטו בשום פעולה נגדנו, הקפצתי אותו לנקודת האיסוף שלהם, ומשם הוא יצא למלחמה, הוא יצא לרמת הגולן, כמעט כל החברים שלו נהרגו שם, הטנק שלו נפגע, והוא בילה תקופה ארוכה כטרמפיסט על צד חיצוני של טנק אחר. לא הכרנו את המושג גלם קרב, אבל לפי דעתי גם החבר הכי טוב שלו נהרג, והוא חזר כבוי מהמלחמה הזו. הוא נלחם איתי דרך אגב גם במלחמת שלום הגליל, נגיע לזה יותר מאוחר. מתי מגיע אליך צו הגיוס? צו חירום? לא הגיע אליי שום צו גיוס. אני התקשרתי לקצין העיר, ואמרו לי באיזה נימה מזלזלת, שב בבית, אם צה"ל יצטרך אותך, אז יקראו לך. זה הכל היה בהרגשה של כאילו אנחנו מנפנפים אותם, וזהו, ולא ייקח זמן. אני איכשהו לא הקשבתי, נסעתי לבקו"ם, מצאתי שם פלוגה שלמה של סיירת שקד של פברואר 70, מחכים בבקו"ם. ואני התפניתי למחנה של צנחנים ברמלה. גם כן זה הייתה הרגשה של בטן גב, כאילו אף אחד לא עיכל למעשה מה קורה בחזית. משהו לא נראה לי, מאחר ואני הייתי למעשה לבוש אזרחית, ובגלל שהייתי בחוץ, הייתי מחוץ למצבה של צה"ל, אז הייתי כמו סטודנט חופשי כזה שעושה מה שבא לו. אז עזבתי שם ונסעתי למשמר הנגב. איך שנכנסתי למשמר הנגב, זה פתאום אווירה שונה לחלוטין, כמו בסרט צייד הצבאים, שהם חוגגים, מסיבות, ופתאום בבת אחת רעש של הליקופטרים ונמצאים בווייטנאם. זו הייתה בדיוק ההרגשה שלי, שנכנסתי לבסיס במשמר הנגב, אמרו לי מיד, דחוף, יש לנו הרוגים, דחוף, תעלה על הרכב הראשון שאתה יכול, תגיע לתעלה. עליתי על מסעית, נסענו לבלוזה, הגעתי לבלוזה למעשה מיד לאחר הקרב על בודפסט, שבו בן מחזור שלי, מאותו אוהל, אותה כיתה, מהטירונות, בצלאל טרייבר, נפצע קשה, קיבל כמה כדורים סביב הלב. נדמה לי שפרופסור מוריס לוי הציל אותו וניתח אותו. אז אני הגעתי מיד אחרי. ואת הפיקוד, מי שתפס, זה היה בן מחזור רפי סעיד, בן מחזור שמאוד הערכתי, מאוד אהבתי, שהיינו יחד בג'באליה, אני זוכר, אני קניתי ספר ערבית, ויחד איתו ישבנו לפעמים ללמוד ערבית. ואחר כך לימים הוא היה במוסד. מי שהיה חייל שלי ממאי 72, ובאותו זמן הוא כבר היה קצין בשם יואב הלפן, זיכרונו לברכה, הוא נתן לי נשק שלל קלשניקוב, שאיתו נלחמתי בהמשך. איכשהו הייתה לי הרגשה שהדברים שם נרגעים, ואני כאילו
איכשהו חיפשתי את האש, ויצאתי לטסה לכוח פאצי. כשיצאת לטסה ידעת למה אתה יוצא? כבר... אני שמעתי שפאצי נמצא שם. ואת פאצי הכרת כ... פאצי היה המגד שלנו, היה בהתחלה סמגד ואחר כך מגד. ולקחתי טרמפ עם חייל עם וולבו מסיירת שקד. ואנחנו עצרנו ללינה באיזה מקום בדרך. הוא הוביל תחמושת עם הוולבו שלו. הוא היה גר בשכונת הבוכרים בירושלים. לא הכרתי אותו משם, רק בהמשך זה התברר לי. ורק כשעצרנו לישון, אז פתאום הוא שלף את הרגל התותבת, ורק אז הבנתי שהוא נכה. בחור מיוחד. אתה זוכר מי זה? אני זוכר אותו היטב. את השם לא יוצא לי כרגע. מה שאני זוכר גם שהוא באמת בן אדם מיוחד, וגם כן מאוד חיבבתי ואהבתי אותו, והוא הפך להיות למהנדס בהייטק בהמשך. הגעתי לטסה, ואיך שהגעתי לטסה, אז הגיע הנגמש שקצלה נפצע בו קשה. אני ניקיתי את הנגמש מכל הדם וכל השאריות שהיו שם, והכנתי את הנגמש ליציאה, ולפני שיצאנו עם הנגמש, הגיע קצין יהושע כץ, שוקה, שהיה מ"פ ביחידה. הוא הגיע והוא קיבל הוראה מפאצי לקחת את הנגמש ולנווט איתו כוח טנקים. הוא יצא לנווט אותם ובהמשך הוא נהרג. אני נכנסתי ללון שם באוהל, היו שם באוהל מאיר דגן, היו שם יגאל חנילביץ' שכזכור גייס אותי. שניהם היו למעשה מסיירת חופים. ודרך אגב, בכוח הזה של כוח פאצי, למעשה המלחמה תפסה את דני וולף כמדריך בפום. דני וולף היה מגד של סיירת שקד, שאחריו, מי שהיה סמגד ואחר כך מגד אחריו, זה היה פאצי, אמציה חן. אז פאצי היה חניך של דני למעשה בפום בזמן המלחמה, וכשפרצה המלחמה, אז כפי שאני הבנתי, אריק שרון קרא לשניהם להגיע אליו. היה באוהל יחד עם מאיר דגן ויגאל חנילביץ', היה גם צביקה כהן, שלימים היה סגן יושב ראש עמותה של סיירת שקד. את צביקה כהן לא הכרתי לפני כן, אני חושב שהוא היה סרן אז, והוא הוציא איזה בקבוק של וויסקי, ואמר לי, ביקש ממני שאני אשים אותו אצלי בקיטבג, אם נגיע לאיזה אירוע מתאים של לשתות וויסקי. משהו בסגנון של מלחמת ששת הימים. אוקיי, הגיע לכוח גם מי שהיה רס"פ שלנו, יואל שיין. יואל שיין גנב איזה ג'יפ. הייתה לנו איזו הרגשה סובייקטיבית שאנחנו חשובים. זאת אומרת, אם אנחנו יוצאים לאיזו משימה ואנחנו לא מאורגנים, אנחנו
כל דבר אצלנו הוא מאולתר, כל נשק שאצלנו, כל ציוד, זה לא שקיבלנו בצורה מסודרת, כל דבר היה צריך לארגן. אז הוא גנב ג'יפ, ג'יפ עם שני עוזים. אז אנחנו יצאנו לכיוון ציר עכביש, ואיך שאנחנו עומדים לצאת, חסר מג. ומדי פעם היו יורדים מטוסים על טסה, מטוסים מצריים. ואיך שאנחנו עומדים לצאת, אני רואה איזה מילואימניק בלי חולצה, רדום, בעמדת מג. אמרתי ליואל שיין, תעצור רגע. והתקדמתי בזהירות, בשקט, פרקתי את המג, לקחתי את המג והמשכנו עם המג הזה. המשכנו על ציר עכביש, כשאני זוכר היינו באיזה עמדת המתנה מסוימת שם, ואני שומע פתאום בקשר את אריק שרון, קורא לרמת פיקוד דרום להגיע אליו בדחיפות, ורמת פיקוד דרום מתחיל לגמגם, אני לא יכול להגיע, אני לא יודע, גנבו לי את הג'יפ, והוא ממשיך לגמגם, ואני רואה את יואל שיין, שהוא ג'ינג'י ואדמדם מטבעו, אני רואה אותו מחליף צבעים. בקיצור, היה שם רק ציר אחד, לא ימינה, לא שמאלה. אנחנו המשכנו על אותו ציר, ופתאום שני מילואימניקים קופצים לאמצע הכביש, חוסמים אותנו, זה הג'יפ שלנו, וזה, אחד צועק לשני, תקרא לרמת. הרמת מגיע, עצבני, רותח, ולפני שהוא מתחיל לדבר, אז יואל שיין אומר לו, אנחנו מכוח פאצי, אנחנו צריכים לעבור כרגע את התעלה, וחסר לנו זה וזה וזה וזה. אז הרמת אומר לחיילים שלו, תדאגו להביא להם כל מה שהם צריכים, אבל תחזירו לי את הג'יפ כשאתם חוזרים. אוקיי, אנחנו המשכנו. עברנו את התעלה, ראיתי שם את אחד מהחבר'ה שלנו, את סולומון, נוהג באיזה כלי אמפיבי מטורף כזה, תמסך, משהו כזה, בצד השני, והתארגנו שם, היה הכל מאולתר, היה ג'יפ רוסי, היה ג'יפ טולר, וחלק נגמשים, ובדרך כלל, לא כל הזמן, בדרך כלל, פאצי היה על כוח של, היה עם נגמשים, ודני וולף יותר עם הג'יפים. לפני שעברנו את התעלה, אני זוכר, נסענו יום אחד עם פאצי, הוא היה צריך להגיע דחוף, להעביר איזה מסמך, מברק כלשהו לאריק שרון. נסענו בלילה, ואני זוכר, נסענו בין טנקים, בג'יפ קטן, בין טנקים, שאתה פתאום רואה את העוצמה, את הגודל של הטנקים, ואתה נוסע בתוך מסך של אבק. אני ישבתי מאחורה בג'יפ, כשהקלשניקוב מונח על הברכיים שלי, ידי תדריכה כלפי מעלה. מי היה עוד בג'יפ? היה פאצי, ואני לא זוכר בדיוק מי היה לידו. ונכנסנו תוך כדי נסיעה, הג'יפ נפל לאיזה בור, לבור שנוצר מפגז, מפגיעה, ואני זוכר שאני התרוממתי באוויר, ונחתי על הכיסא, ומעוצמת הנפילה, הראש שלי נחבט למעשה לכיוון הברכיים, על הקלשניקוב, וידית הדריכה חדרה לי את הסנטר. כל הנסיעה הזאת הייתה
בתוך ענני אבק, כשהטנקים מהצדדים שלך ואתה חושב שכל רגע עומדים לדרוס אותך. וזהו, כאילו בהמשך, כאילו אני נכבשתי וחפשו אותי והמשכתי, זה לא היה משהו רציני. מעבר לתעלה, אז אנחנו קיימנו כל מיני פעילויות של חילוץ פצועים, ולצערי גם גופות, מאזור של בכיוון יותר, זה היה משהו מיוחד שאני זוכר, היה באזור לכיוון איסמעיליה, וגם ניווטנו והובלנו כל מיני מפקדים שהיו צריכים להגיע לאריק שרון דרך הגשר, אז אנחנו עברנו איתם את הגשר. לפני שעברנו את התעלה בכלל, אז גם ליווינו בזמן מסוים גם את ההובלה של גשר הגלילים, שלמעשה בשלב הראשון לא כל כך צלח. מעבר לתעלה, אז היו כל מיני פעילויות. אני זוכר באחד המקרים, כאילו הייתה איזו התקלות מסוימת, שבסופו של דבר נהרגו שם 3 חיילים, הייתי יחד עם פציה ונדמה לי שגם דני שדה, ו3 חיילים מצרים חוסלו. לא הייתה לי אף פעם שנאה כלפי אף אחד. וכאילו לראות את האנשים שלפני רגע היו חיים ולהביט בעיניים שלהם שעדיין פקוחות מקרוב, יש בזה משהו שאתה מרגיש כמוך כמוהם. אני לא צילמתי, הייתה לי מצלמה, אני צילמתי לא מעט תמונות במלחמה, אבל לא צילמתי הרוגים, מפני שאני זכרתי שחיילים הרוגים שלנו נראים אותו דבר. טייס מצרי מפוחם על כיסא המפלט שלו, שנראה מפוחם, זה כאילו מראה זוועתי, אבל זה המראה הרגיל של מלחמה. גם כן, כמובן שלא צילמתי. לפעמים חשבתי שאולי הייתי צריך לצלם מבחינה של תיעוד, אבל לא צילמתי תמונות כאלה, ובכוונה לא צילמתי. באחד הפעמים, אני זוכר, נסעתי בג'יפ יחד עם גולוד, הוא נהג, ואנחנו נסענו בכיוון צפון, כאילו מהאזור, באזור מערבית לתעלה נסענו צפונה, כשאנחנו למעשה מצפון לאגם המער, ונסענו משם צפונה. מעבר לגדה המערבית של האגם המער, נסענו צפונה, ופתאום הייתה התקפה של מטוסים מצריים, ואנחנו חנינו בצד, היה איזה שטח מלבני כזה, שהיו בו חיילים שלנו, ואנחנו ניצבנו בסוף הקטע הזה, בחלק הכי צפוני שלו, צמוד לכביש, כאילו, צמוד לדרך, אני לא זוכר אם זה היה כביש או דרך, בפינה הדרום-מערבית של אותו ריבוע. וירדו עלינו מטוסים מצריים,
וחיילים יורים עליהם, אנחנו גם כן מנסים לראות, ואחרי שהמטוסים המצריים יורים ועוד יורים, בסוף מגיע מטוס, יורים גם עליו, אבל זה כבר מטוס נשר שלנו. אבל חיילים שלא, כשאומר חיילים אני מתכוון חיילים לא מסיירת שקד, חיילים שהיו שם. חלקם ירו בעוזי על המטוס, כמובן שאין לזה משמעות. עכשיו, בשלב מסוים, אז הגיעו מטוסים מכיוון יותר מערבי, מכיוון דרום לצפון. ניסיתי לראות עם המאג, אתה לא יכול לפגוע. עד שהכדורים מגיעים, המטוס נמצא במקום אחר. עכשיו, אף פעם לא למדנו איך לראות על מטוסים. עכשיו, אתה לא יכול לספור דמויות בשמיים, מפני שהכל כחול, אין לך שום תוואי, דרך שאתה יכול לסמן לעצמך כדי להקדים. ואז כאילו עברו ככה כמה מטוסים, ואז כאילו פתאום נפל לי רעיון או הבנה כלשהי, יריתי, ובצורה הכי קלה שאפשר לעשות, אני פגעתי במטוס והפלתי אותו. חוץ מזה יצא לי לצלם כמה מטוסים שנפגעו על ידינו, אני לא יודע באיזה צורה. הם נפגעו עם איזה נ"מ, לא באירוע הזה שאני מדבר. אתה עברת ככה, כאילו בהיסח הדעת, ירית והפלת מטוס, זה לא בדיוק כל חייל יורה ומפיל מטוס. תראה, לימים, שנים אחרי, אז התקשר אלינו הביתה אחד מהחבר'ה מכוח פצי, עופר גלור, קצין בשם עופר גלור. אני לא הייתי, הוא חקר את אשתי, אם זה באמת הבית של נתי שלוש, שהיה בסיירת שקד וכו', והוא ביקש להיפגש איתי. נפגשנו בבית קפה בתל אביב, והוא ביקש ממני שאני אספר לו איך הפלתי את המטוס. אני שאלתי אותו, למה זה מעניין אותך בכלל? הוא אומר, למה? מפני אני הייתי הנהג של דני וולף, הוא מספר, ואני גם כן יריתי על המטוס ולא פוגע, ודני וולף כועס עליי, יותר ימינה, יותר שמאלה, איך אתה לא פוגע וכו'. אמרתי לו, אני לא יכול לספר לך. הוא אמר לי, מה זאת אומרת לא יכול לספר לי? מה? היינו יחד, אתה חבר שלי. אמרתי לו, זה כל כך פשוט שכל ילד בעזה יכול להפיל מטוס, ובגלל זה אני לא רוצה לספר. ובסופו של דבר אני לא סיפרתי לו. עכשיו, עם השנים, אז כל הלחימה של המטוסי קרב השתנתה, יורים ממרחקים יותר גדולים, עם טילים מונחים בטווחים רחוקים, והרגשתי כאילו שיותר קל לי לבוא ולהסביר את זה. למעשה יצא לי במשך שנים לספר את זה לכמה בודדים, את הפרטים, שזה היה אחד לאיזה טייס ולאיזה שניים שהם היו בצבא בנ"מ. אז איתם יכולתי לדסקס את העניין הזה, אבל ההרגשה שלי הייתה שאני אולי צריך איזה אישור מחיל אוויר או ממישהו כדי להסביר את זה. מה היה תפקידו העיקרי של כוח פצי, כמו שאתה יודע אותו היום, או כמו שהרגשת אז כחייל זוטר בכוח הזה? למעשה אריק שרון הכיר את פצי ואת דני וולף
הוא הכיר אותה כסיירת שקד, כשהוא היה אלוף פיקוד דרום, ובכל הפעילויות המיוחדות באזורי הגבול, וברצועת עזה, בלחימה נגד מחבלים, וגם בירדן, למשימות מיוחדות. וכשפרצה המלחמה, אז הוא קרא להם אליו, ולאט לאט התקבץ כוח קטן מאוד של מספר לוחמים, חלק גדול מהם היו מאבטחים באל על או במקומות אחרים. זאת אומרת, הכוונה שלמעשה רובם לא היו מתוך יחידות אורגניות בצבא באותו זמן. אז למעשה הכוח הזה היה כוח די מאולתר, שבנה את עצמו, ולמשימות שצצו בהפתעה או שלא בהפתעה, בתוך המלחמה, בעיקר בצמוד לסביבה של אזור הפריצה ואריק שרון. זאת אומרת, זה היה כוח של יוצאי סיירת שקד, כולם מילואימניקים? כל מי שאני הכרתי היה יוצאי סיירת שקד, חוץ מאחד בשם וולטרה, שהוא היה קצין מסיירת גולני, ולמעשה יצא לי להילחם יחד איתו. והיו שם גם מי שהיה ממקף שלנו, אבי מזורי, שהיה גם כן בביטחון בחוץ לארץ, ואני חושב שהוא הביא את וולטרה, שגם כן עבד בביטחון בחוץ לארץ. עכשיו, בסוף, בהרגשה שלי היה שדני וולף ניסה לדחוף את אריק שרון כל הזמן למשימות מיוחדות בעורף האויב. זו ההרגשה שלי שהייתה. וביום האחרון למלחמה, אחרי שהוכרז על הפסקת האש ב-24 לאוקטובר 1973, אז השאיפה של דני וולף התגשמה, והוא קיבל משימה מאריק שרון לצאת בכוח של 4 ג'יפים, לנסוע כמה שיותר מערבה, ולפגוש שם כוח טנקים של המצרים, נדמה לי חטיבת טנקים של המצרים, ולפתח איתם קרב, ואז לבצע נסיגה מהירה בזיגזג. ולחזור, זו הייתה משימה, שהמטרה פה למעשה הייתה לקבוע את קו הפסקת האש הרבה בעומק מצרים, ולהגיד, הנה, אנחנו כאן. יש פה תקרית של אש, זאת אומרת שזה הקו של הפסקת האש. וזו הייתה באמת להגיע לעורף האויב, ולכבוש שטח ענק, שלא במאמץ גדול. לא הרגשתם שזה משימת התאבדות, ג'יפים נגד טנקים? ברור שזה לא היה כוחות, בגלל זה המשימה הייתה לייצר תקרית אש, שיראו עלינו, בהחלט סוג של משימת התאבדות, שיראו עלינו, ואז לסגת כמה שיותר מהר בזיגזגים כדי שלא יפגעו בנו. השטח ממערב לתעלה הוא שטח סוג של חמדה כזו, שזה שטח מעולה לנסיעה של ג'יפים, בניגוד לדיונות שהיינו רגילים להם ממזרח לתעלה. עכשיו, נסענו המון, 4 ג'יפים, כל ג'יפ 3, בג'יפ שלי היינו 2, בגלל שזה היה ג'יפ טולר,
ווולטרה היה נהג, ואני הייתי על המג לידו. ואחרי שנסענו די הרבה, הגענו למתחם שפתאום התחילו לירות עלינו פגזים, טנקים, יורים עלינו. למעשה המשימה בוצעה, ואז התחלנו לסגת בזיגזגים. נסענו בזיגזגים במהירות, ואני כאילו הרגשתי פשוט בלתי פגיע. כאילו יורים ואי אפשר לכוון עלינו. כאילו סיכוי כמו של ארטילריה. המשכנו בנסיגה הזו, ופתאום תקלה בג'יפ שלי, הקלט שלח, וולטרה ירד מיד מתחת לטנק, מתחת לג'יפ, התחיל לשחק בשטנגות, ניסה לפתור את הבעיה, ואני מיד ראיתי שהפגזים מתכנסים אלינו, פתאום במקום 4 צרעות שקשה לכוון אליהם, פתאום יש מטרה נייחת, אז האש התחילה להתכנס אלינו, ואני צעקתי לו, וולטרה, תעלה, מיד, תדליק בנסיעה, תדליק בהילוך. הוא ניסה, הצליח להדליק, ואז הצלחנו לצאת מזה. אם לא היינו יוצאים מזה, אני חושב שכל הכוח היה נהרג, לא רק אנחנו, מפני שהיו מתמהמהים, כבר לא צרעות שקשה לכוון אליהם, והיו מנסים לעזור אחד לשני, וכולם היו נפגעים. זה לא היה כוחות, 4 ג'יפים מול הטנקים. אנחנו נסענו מזרחה, בסופו של דבר הגענו לאיזה שטח מסוים, לחניון לילה, הלילה ירד, ופתאום שקט, נגמרה המלחמה, הפסקת אש, ואני נשארתי בחיים. אני, לפני בתחילת המלחמה, כשהיינו בטסה, כל הזמן הייתה לי הרגשה, מהבחינה שלי זה לא הייתה הרגשה, אלא סוג של כמעין איזו ידיעה, שאני לא חוזר חי מהמלחמה. ולא פחדתי. ולא רק שלא פחדתי, אני נהניתי. לא יפה להגיד את זה, אבל נהניתי. הדבר שחשוב לי זה היה משהו קצת מטומטם. אבל הייתי ילד מטומטם, שחשב שהגשים את כל מה שהוא רצה לעשות בחיים, שהגשמתי את כל החלומות שלי. ומה שהיה חשוב לי, זה היה לא להיראה כמו מטומטם בתחילת המלחמה, אלא להספיק להגשים את החלום ולעבור את התעלה, ורק אחר כך. שזה היה סוג של חלום, אנחנו התאמנו על חציית התעלה, ומשום מה, כמובן שזה טיפשי, במיוחד שחלפו הרבה שנים, ושילדים ונכדים, אז לחשוב שבגיל 22 הגשמת את כל החלומות שלך, אז ברור שזה טיפשי. שנים אחר כך, אמר לי לקוח רוסי, יהודי רוסי, שהפך להיות ידיד שלי, והוא בן אדם שכולנו חייבים לו, כל יהודי פה חייב לו משהו. הוא היה מרגל בגרמניה הנאצי, מרגל שהיה שתול, מרגל סובייטי, יהודי, שהיה שתול בגרמניה הנאצית, עוד לפני מלחמת העולם השנייה, ושם הוא התקדם וכו'. אני לא אכנס כרגע לסיפור שלו, אבל הוא פעם אמר לי, כשדיברתי איתו לעניין הזה, שחשבתי שאני לא פחדתי, ושחשבתי שאני אצא, שאני לא אצא מזה בחיים, אז הוא אמר לי, זו טכניקה מוכרת להתגברות על הפחד. אני אמרתי לעצמי, מה זה השטות הזאת שהוא אומר? אבל כשחשבתי על זה, אני אמרתי, זה נכון.
אם אתה השלמת עם זה שלא תצא חי, אין לך ממה לפחד. בכל מקרה, אנחנו הגענו לחניון לילה, המלחמה נגמרה, פתאום אני בחיים, הרגשתי כאילו נולדתי מחדש, כאילו כמו הפתעה, נגמרה המלחמה ואתה בחיים. זו הייתה הרגשה די מדהימה, ופתאום נזכרתי, זה 24 לאוקטובר, זה יום ההולדת שלי. ופתאום נזכרתי שצביקה כהן השאיר אצלי בקבוק וויסקי, בקיטבג, למאורע מיוחד במקרה. והחלטתי שזה המאורע שמתאים, לפתוח את הבקבוק. הוצאתי את הבקבוק, שתינו וויסקי, חגגנו את היום הולדת שלי ככה, ואני שתיתי בצורה שלא הצלחתי לפתוח את השק שינה, ונשקפתי על השק שינה, נרדמתי על השק שינה, וככה סיימתי את המלחמה. נתי, הפסקת האש, מה אתם עושים בדיוק? מה פצי אומר לכם? 24 לאוקטובר 73, הפסקת האש, מבחינתנו המלחמה נגמרה. פצי כינס אותנו, אמר לנו, זהו, המלחמה נגמרה, שכל אחד יחזור לחור שהוא בא ממנו. אם המלחמה מתחדשת, אני ליד אריק שרון, תגיעו אליי. ובזה כל אחד חזר לחור שלו, ואני חזרתי לירושלים. שמענו את סיפור המלחמה, אבל בואו נחזור עכשיו בשנים אחורנית, במנהרת הזמן אחורנית, וספר לי קצת על הרקע המשפחתי. מי ההורים? איפה נולדת? אני נולדתי ב-24 לאוקטובר 51 בירושלים, להורים שלי, עליזה ויצחק שלוש. גרנו אז ברחוב לוי 10 בשכונת בקה בירושלים. אמא שלי, היא עלתה לארץ לפני מלחמת השחרור. הם עלו על חמורים מעיראק. היא ילידת בגדד. האחים שלה מאוד משכילים, ועבדו אחר כך בהוראה ובכל מיני דברים אחרים. והם היו פעילים גם בעלייה הציונית. וכמו שהיה נהוג בארצות ערב, ולא רק בארצות ערב, הגברים היו תמיד יודעי קרוא וכתוב מכוח זה שהם היו מתפללים גם. הנשים לא. אז אמי למדה בכוחות עצמה קריאה וכתיבה בעברית, ואחר כך למדה לבד אנגלית, בתנאים לא פשוטים, בתנאים די מסובכים, תוך כדי זה שהיא עובדת קשה לפרנסת המשפחה, והייתה עובדת ב3 עבודות, בעזרה לפרנס את המשפחה. עכשיו, אמי היא בת דוד של הרב כדורי, ואני קופץ רגע לאיזה משהו, לאיזה אנקדוטה, ששנים אחרי כן, אחי היותר צעיר, שהוא נפטר לפני כמה שנים מסרטן, הוא נפטר ב-2019, אז שנים לפני כן, אולי שנת 70 ותחילת 74, הוא עבר תאונת דרכים קשה מאוד, והרב כדורי בא אלינו הביתה לברך אותו, אמי ביקשה ממנו, הוא הגיע ללא תשלום, עם רצון טוב,
וברך את אחי ששכב במיטה. מבחינה הזאת אני כאילו מאוד הערכתי אותו, מבחינה של היושר שלו, לפני שכל הנושא הזה הפך להיות לתעשייה של ממש. אבי הגיע לארץ זמן קצר אחרי מלחמת השחרור. הוא הגיע בגפו. מאיפה? הוא הגיע ממרוקו. הוא גדל בעיקר בצמוד לבית כנסת של הבבא סאלי. הסבא שלו היה אחראי על בית הכנסת של הבבא סאלי, ודוד של אבי, שלמעשה אח של סבתי, הוא היה החזן של בית הכנסת. אבי התייתם בגיל 2 מאביו, כך שהוא לא הכיר אותו. הוא התייתם ממנו כאשר אביו, ששמו היה אברהם שלוש, הוא יצא יחד עם גיסו, עם אותו חזן של הבבא סאלי. הם פשוט לא התפרנסו מבית הכנסת, כן? הם יצאו למסע מסחר, ותפסו אותם ליסטים, שודדים, באיזה צומת דרכים. הסבא שלי התנגד ורצחו אותו במקום. את החזן לקחו בשבי, ואחרי תקופה הקהילה, כנראה תקופה של חודשים ספורים, הקהילה גייסה כופר ושחררו אותו. בגלל שאבי התייתם, אמו, הייתי אומר, התחתנה מחדש, אבל יותר נכון, חותנה מחדש, מפני שהייתה צעירה מאוד. היא חותנה מחדש, והוא גדל בעיקר עם סבו. שסבו גם כן, אני זוכר, הוא הגיע לעזור לאבא שלי בזמן שעברנו לכתובת אחרת בבאקה. אבא שלי היה גבוה, לא כמוני, היה גבוה מאוד, והסבא היה גם גבוה יותר מאבא שלי, וגם כפול ברוחב ממנו. ואני זוכר, כי את הסבא רבא שלי זוכר כילד, איך שהוא מניף פטיש ענק, והורס קירות לצורך שיפוץ ובניית תוספת בבית. עכשיו, אנחנו גרנו ברחוב לוי 10, לזמן מסוים ההורים שלי עברו לקיבוץ נען. בקיבוץ נען נולד אחי השני, ניסים, למעשה אחי הבכור הוא אברהם, נולד 1.5 שנה לפניי. אני נולדתי גם כן ברחוב לוי 10, וניסים נולד בנען. אחרי תקופה ההורים שלי, או בעיקר אבי, לא הסתדר שם בקיבוץ, וחזרו לאותו בית ברחוב לוי. יותר מאוחר עברנו לרחוב אבטליון, גם כן אבטליון 7, גם כן בשכונת באקה, ושם התחלנו ללמוד בבית ספר גאולים ג'. אבא שלי עבד בגנזך המדינה, ואנחנו כילדים היינו מתרוצצים שם. אני זוכר את עצמי הרבה בגנזך המדינה, והייתי קורא שם המון עיתונים מלפני קום המדינה, וזוכר אפילו בדיחות בעיתונים מלפני קום המדינה, וגם מהתקופה של הצנע של דוב יוסף וכו'. ולימים גם מי שהיה
האחראי של גנזך המדינה, הוא הפך להיות ללקוח שלי ופרופסור אלסברג, ואטמתי את הבית שלו. בכל מקרה, אותה תקופה כמובן לא היה אינטרנט ולא היה ויקיפדיה, ובשבילי זה היה סוג של גן עדן כזה, להיות במקום שהכל פתוח לפניך, ים של ספרים ועיתונים. אני זוכר באחד מחגי ט"ו בשבט, שאני כילד בגיל גן אני חושב, הייתי שם ובן גוריון שתיל בט"ו בשבט לידי. עכשיו, אחרי בהקעה עברנו לגור במוסררה, גרנו בסוף רחוב ע"ח, מתחת למנזר נוטרדם, בבית שצמוד לחומה של העיר העתיקה ולשטח ההפקר. היינו נכנסים לשטח ההפקר כילדים, מסתובבים שם, ומדי פעם היו יורים גם על הצלפים ירדנים, גם על מי שנכנס לשטח ההפקר, ולפעמים סתם תקריות של ירי. נגיד יום אחד ירו לכיוון של הבית שלנו שם. אני העברתי את הלימודים, זאת אומרת, ההורים שלי העבירו אותי לבית ספר בשכונת מוסררה, בית ספר שנקרא דוד רמז, ושם למדתי עד כיתה ח'. הייתי נחשב שם לתלמיד טוב. למעשה אני חושב שקיבלתי ציונים שלא מגיעים לי. המורים מאוד אהבו אותי, וסיימתי עם תעודה שכולה 9 ו10. ומשם, בהמשך אני עברתי ללמוד בבית ספר בויר. בית ספר ששם למד אחי הבכור, אברהם, זיכרונו לברכה, 2 אחים שלי נפטרו, 2 מסרטן, ואני מאוד ממליץ, יותר חשוב מכל הרעיון הזה, יותר חשוב שאנשים יפסיקו לעשן. בכל מקרה, אחי למד בבויר, ובעקבותיו גם אני הלכתי ללמוד שם. זו הייתה קפיצת מדרגה ענקית להגיע מבית ספר רמז לבויר, ואני זוכר, כמו שאני אמרתי, שהייתי מרגיש שאני מקבל ציונים שאולי אפילו לא מגיעים לי. הייתי רגיל לקבל על חיבורים ציון 10, ופתאום על אותה רמה אני מקבל ציון 6, מבלי שהשתנה שום דבר ברמה של מה שאני כותב. אז בחמישית, בכיתה ט', הייתה לי מוטיבציה אדירה לראות שאני לא פחות מכל השאר התלמידים שם. היה שם שלט בית ספר למכוננים, שאחרי 2 הורידו את השלט הזה כדי שהתלמידים לא יעלה להם השתן לראש. והרמה הייתה בכמה דרגות יותר גבוהה ממה שהייתי רגיל בבית ספר עממי. אז בגלל זה אני השקעתי הרבה בכיתה ט' כדי להוכיח שאני באמת כמו כולם. ואני חושב סיימתי את כיתה ט' עם תעודה בטח אחת מהכי טובות שם. אבל אחרי שוכחתי לעצמי, שאני כמו כולם. לפחות, כן? אז נרגעתי מהקטע הזה. בכיתה י' פרצה מלחמה, 6 הימים. היה לנו מבחן במתמטיקה. ולא הייתי מוכן למבחן הזה, לא הייתי מספיק מוכן למבחן של הרגשה שלי. אז פתאום אזעקה. ואמרתי, איזה מזל. ירדנו למקלט, ואני במקלט, אז אני מוציא את התיק ומנסה ללמוד
כמה שיותר מהר, עד שהתחדש המבחן. כמובן שלא התחדש, מלחמה זה מלחמה, והמנהל, שהיה המנהל האגדי אפשר להגיד, משהו באמת מיוחד, שאחת ההצלחות הגדולות שלו זה היכולת שלו לאבחן ולבחור מורים ברמה סופר גבוהה שקשה למצוא. זה המנהל? מייזלר, השם שלו מייזלר. בקיצור, הוא התחיל להקפיץ תלמידים הביתה. המלחמה פרצה, כולל בירושלים, והוא לקח תלמידים ברכב וגם בבגאז'. אני זוכר, הוא הוריד אותי בגאולה, בכיכר השבת, ומשם בעלייה של רחוב יחזקאל, ואחר כך בירידה של רחוב יחזקאל, אז הלכתי צמוד לקירות, והגעתי לבית שלנו ברחוב שלמה מוסיוף 15, שהוא בדיוק מול גבעת התחמושת. זאת אומרת, מהבית רואים את הבניין של אונר"א, ומול גבעת התחמושת, והיה ירי חופשי לבית שלנו, ולרחוב שלמה מוסיוף, שהיה מאונח, כאילו כלפי, הכיוון שלו היה לכיוון גבעת התחמושת, והוא היה אפילו בסוג של, אם מסתכלים מגבעת התחמושת מהצד של האויב, אז רואים כמו עלייה כזאת, יותר קל להם לכוון. הגענו לבית, ראינו מטוסים יורדים במלחמה הזו, בהמשך של המלחמה מטוסים יורדים על אוגוסטה ויקטוריה, נדמה לי מיסטרים, ובכל מקרה היו פגיעות בבית שלנו, ואנחנו חיפשנו מחסה, לא היה לנו מקלט. אני לא ציינתי מקודם, אבל היינו ההורים שלי, והיינו 3 אחים ו4 אחיות, בהן 2 תאומות. אנחנו תפסנו מחסה בחצר פנימית סגורה של בניין צמוד לנו, בדיוק מדרום לבניין שלנו. פרסנו סמיכות על הרצפה שם, ושכבנו לישון, ואז פתאום איזה פגז בבניין, ופתאום הסמיכות שלנו נרטבות, הסתבר שנפגע צינור של מים, והמים התחילו לעלות, והסמיכות נרטבות, ויצאנו החוצה בחושך עם הפגזים, לדפוק על דלתות של שכנים, שמי שיפתח לנו את הדלת, והם מבוהלים כמובן, לא יודעים מי דופק על הדלת, ובסוף פתחה לנו זקנה את הבית שלה, ושם אנחנו נשארנו באותו לילה. אני משום מה ראיתי דווקא את המלחמה הזאת כמשהו מעניין, מרתק. אני זוכר שכאילו גם עזרתי לכל מיני אנשים לחצות שם את הרחוב שהיו יורים אליו. ראיתי אנשים שפשוט מפחדים, אז אני עזרתי להם. עכשיו, בשלב מסוים, אחרי הקרב על גבעת התחמושת, אז אחי הצעיר ואני חצינו את הגבול. חצינו את הגבול, וליד בית הספר לשוטרים, ועברנו שם איזה בניין, ופתאום הקיפו אותנו חיילים שלנו, מה אתם עושים פה וזה, לקחו אותנו על הג'יפ שלהם, כמובן שגערו בנו, ואנחנו מסתובבים יחד איתם בחוצות העיר העתיקה. פעם ראשונה שאני בחוץ לארץ, ואני אומר לאחי, בוא, קודם כל נהנה, לא משנה מה יהיה.
תראה איזה יופי, כל הזמן ראינו את המקומות האלה רק מעבר לחומה. ראינו את מסגד, את כיפת הסלע, את הכל ראינו מעבר לחומה. לקחו אותנו לצלאח א-דין, למה שהיום, לבניין שבו נמצא בית המשפט המחוזי, ואני חושב שאנחנו חנכנו את המשפט הראשון בבית המשפט הזה, בבית המשפט המחוזי. אוקיי, אחרי 6 הימים אני החלטתי שפחות חשוב לי לקרוא סיפורים שהם לא קשורים למדע או להיסטוריה, ולהתרכז יותר בדברים שמעניינים אותי. עכשיו, מאחר בבית ספר שלנו היה חדש, עוד לא היו ציוני מגן, ואי אפשר היה לאיים עלינו בציוני מגן, אז אני הפסקתי כמעט להכין שיעורים, וירדתי במאמצים שאני עושה בבית ספר, והתחלתי לטייל הרבה במדבר יהודה. הייתי מטייל יחד עם אחי היותר צעיר. יצאנו פעם אחת כל הזמן מירושלים לכיוון של ים המלח. אז יצאנו לדוגמה פעם אחת בנחל קדרון, מירושלים, מהבית, עברנו בנחל קדרון, הגענו לשפך, עוד לא היה את הכביש שמוביל לעין גדי, ונקלענו שם למקום שאין לך אופציה לחזור אחורה, וירדנו בזהירות במפל עצמו, והגענו שם הייתה שם מוצבת איזו מקולה, שהיה שם איזה בדואי שהיה שומר על הציוד של סולל בונה שסללו את הכביש לעין גדי. הוא שאל אותנו מאיפה הגעתם, הצבענו לו על המפל, הוא אומר לא, הגעתם מאיזה שביל שהוא צייר, הסביר לנו איפה השביל הזה. הוא לא האמין שאנחנו ירדנו מהמפל. פעם אחרת אנחנו יצאנו מוקדם, באיזה שבת, בסביבות 12 בלילה יצאנו, הלכנו ברגל משכונות הבוכרים לכיוון בית לחם, חצינו את בית לחם, פנינו מזרחה לכיוון בית סחור, עברנו את בית סחור, זה עדיין היה חושך, התחיל להפציע שחר, עברנו באיזה שביל עיזים מאחורי איזה גבעה, ופתאום מולנו חיילים במערב בטן עם כל הכלים עלינו. עכשיו, המזל שהם חשבו שאנחנו מחבלים כמובן, אבל נתנו לנו להתקרב יותר כדי שלא נוכל לברוח אחורה, אבל פתאום המפקד שלהם רואה שאני רואה אותם ומסתכל עליהם וממשיך לצעוד רגיל. והבין שזה משהו לא נורמלי, הוא צעק איזה משהו ועניתי לו בעברית, אז הוא פשוט רעד ועצר אותם רגע לפני שהם יורים, והוא פנה אליי, מה אתם עושים פה? לאיפה אתם הולכים? אמרתי לו, אנחנו הולכים לים המלח, מי הרשה לכם להסתובב פה? אמרתי לו, זו הארץ שלנו, מי יגיד לנו איפה להסתובב ואיפה לא? זכותנו. ומאיפה אתם מגיעים, לאיפה אתה הולך וזה? אז הראיתי לו במפה בדיוק איפה אנחנו ולאיפה אנחנו הולכים, וכנראה שהיה לי זה קצת כוח שכנוע, והוא הרגיש איזה ביטחון שאני יודע בדיוק לאיפה אני הולך, ונתן לנו להמשיך ללכת. והגענו לדרג'ה, וירדנו שם מהדרג'ה, הגענו לים המלח, ופעם אחרת אנחנו עלינו על איזה, נכנסנו לתוך איזה קרב שהתחולל שם עם מחבלים באיזה מקום אחר. פעם אחרת אנחנו הלכנו יחד עם הכלב שלנו, בלק, בוואדי קלט, עד ליריחו. ופעם אחרת אני הלכתי לבד עם הכלב בלק,
שהוא היה חיה רעה. ירדתי לבד בוואדי קלט, ועליתי בחזרה דרך נחל סווינית, שהוא למעשה יובל שמוביל ונשפך לוואדי קלט. ומה שאני זוכר בעיקר, זה שאני חזרתי עם חצי ממייה, בגלל שהכלב היה רץ, הוא לא היה יודע מה זה משמעת מים, ושמעתי למעשה חצי ממייה בשבילו כל הזמן, ושתיתי מהגבים, מהרצפה, מהסלעים, עם כל הלכלוך שתיתי משם, ושמעתי את החצי ממייה הזו שחזרתי איתה לירושלים. הגענו לקראת הבגרויות. לקראת הבגרויות הזמין אותי המחנך אלכס זהבי, אמר לי, החלטנו לא להגיש אותך לבגרויות. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה לא לומד, לא מכין שיעורים. החלטנו לא להגיש אותך. אמרתי לו, אוקיי, אני חודש וחצי לפני הבגרויות, אני אשב ללמוד ואני אעבור את כל הבגרויות. משהו בביטחון שאמרתי לו את זה, שכנע אותו. אני יודע שהוא מאוד אהב אותי, מפני שהייתי תלמיד טוב שלו, ובאמת חודש וחצי לפני הבגרויות, פשוט עשיתי טרור בבית, כולם חייבים להיות בשקט וזה. ישבתי, התרכזתי בלימודים, בבגרויות, פתחתי את ספר תנ"ך, אמרתי פעם אחרונה שאני פותח את הספר הזה, ועברתי את כל הבחינות. נותרה לי חצי שנה עד לגיוס, ובחצי שנה הזו עבדתי בבניין, למרות שמאוד לא רצו ללמד אותי, מי שהיה ממונה עליי, אבל אני למדתי לבד תוכניות ולמדתי ברזלנות, ונהייתי ברזלן מומחה, כך שבאיזו חופשה שהייתה לי בצבא, אני עשיתי את עבודות הברזל יש איזה בניין דמוי קונחייה כזה שהיה כמו מועדון באילת, אז אני עשיתי את עבודת הברזל שם, ובפעם אחרת עשיתי עבודה מאוד מורכבת בים המלח, במלון בים המלח. ולאחר מלחמת יום כיפור, אני חזרתי לעבודה של ברזלנות שאני עבדתי בבנייה של רנה קסן, ובגלל שהמלחמה נגמרה בפתאומיות והייתה הרגשה שמתחדשת כל הזמן, אז אני פתאום אמרתי לעצמי, מה יכול להיות המלחמה תתחדש, ועזבתי את העבודה, הרמתי טלפון לחבר, יוסי גרפי, נסענו, בילינו שבוע בחיפה, שבוע שפשוט חרשנו את העיר ובילינו לילה. ואחרי כן אני חזרתי לירושלים, נרשמתי ללימודים של הנדסאות בניין, ותוך כדי זה, במקרה, עברתי בדרך בית לחם, ופתאום מישהו קורא לי מהגג של המדפיס הממשלתי, זה מישהו שלמד איתי בבית ספר רמז, שלמה הראל, ועליתי לגג שם יחד איתו, אומר בוא תעבוד איתנו וזה, והתחלתי לעבוד שם. הוא ירד מהגג ונהיה בכיר בבנק ישראל, ואני נשארתי על הגג עד היום. עוסק באיתום כל השנים עד היום. ותוך כדי זה למדתי הנדסאות בניין בירושלים, ואחר כך בתל אביב, העברתי את הלימודים בגלל עבודות שביצענו בתל אביב,
ואחר כך הייתי צריך לבצע עבודה בשדה התעופה עטרות, קלנדיה, והחלטתי שאני כבר לא יכול לשחק עם הלימודים יותר, אמרתי אני אשלים לימודים מתי שאני אוכל, ובינתיים אני אעסיק מהנדסים. עשיתי פרויקטים גדולים מאוד בירושלים, במשך השנים עשינו עבודות, עשינו עבודות בבית הנשיא בירושלים, עבודות מאוד מיוחדות. נתתי ייעוץ במסגד אל-אקצא, נתתי ייעוץ לכיפת הסלע, עשינו עבודות בכנסיית הקבר, ועבודות בעיר דוד, ועשינו איתום במגדל דוד, עשינו עבודות בפרויקט ממילה, והרבה עבודות מיוחדות. ציינתי פרויקטים בירושלים, אבל עשינו עבודות בכל הארץ, כולל במגדל שלום ומלונות דן, אבל בירושלים באופן מיוחד, לא רק בירושלים, אני הרגשתי שיש לי זכות מיוחדת לגעת באבנים ולטפל במקומות שהם כל כך ייחודיים. כשאתה נתקל באבן בליסטראות שבורה במגדל דוד, שזרקו אותה כפסולת, ואני לקחתי אותה אליי הביתה, אני אמרתי, איך זורקים דבר כזה? זו דווקא אבן שהשתמשו בה, היא נשברה בחלקה, בגלל שהשתמשו בה. וזה היה, אני התמחיתי בכל תחום האיתום. בשלב מסוים נתתי גם ייעוץ למהנדסים הכי בכירים בארץ, למהנדסים מומחים מטעם בתי משפט, היו מזמינים אותי שניתן להם ייעוץ, ואני מדבר עוד על השנים הראשונות שלי בתחום. אבל בשלב מסוים אני הרגשתי שמיציתי את עצמי, שזה כבר לא מעניין אותי, שאני יודע את הכל, ושאין לי סיפוק מזה. וחשבתי על לעזוב את התחום, ולחפש משהו שיותר מעניין, ואז באותו שלב רכשנו ידע לייצור של חומרים, לייצור של חומר איתום, מפרופסור רוסי בשם ויטלי רייבסקי, ויחד איתו אני עבדתי, ויצרנו ביחד חומר שנקרא סינטולט. זה השם שנתתי לו, וביצענו עם החומר הזה עבודות בכל הארץ. עכשיו, מה שחשוב לי בקטע הזה, זה שישבתי עם אותו פרופסור לכימיה, והוא פתאום יצר לי כזה עניין בתחום, ופתאום הבנתי שאני לא מבין כלום באיתום. חשבתי שאני מבין את הכל, ופתאום הבנתי שעל כל דבר שאני עשיתי וכל דבר שאני עושה, אתה יכול להסתכל על זה בצורה אחרת, מתוך המיקרו, מתוך הכימיה של הדברים, ולהבין את הדברים אחרת. במקום לבלבל לו יותר מדי את המוח, למרות האדיבות שלו, אז אני קניתי ספרים ללימוד כימיה, ולמדתי לבד כימיה אורגנית, ופיתחתי כמה חומרים לאיתום, ושיווקנו חומרים לחומרי בניין במקומות שונים בארץ, הרבה מאוד בירושלים, אבל גם הרבה מקומות בארץ, למרות שהתנאי שלי היה שמי שרוכש ממני יקבל ממני הדרכה קודם, שלא יבצעו ללא הדרכה. אבל עשינו עבודות ענק, כולל בבית חרושת קיטן דימונה, שזה היה שם שטח של 40,000 מטר מרובע, ועבודות בכרמיאל, ברמת הגולן, בכל הארץ. בשלב מסוים
יצרו איתי קשר חברות כמו טמבור ומדלק יצרו איתי קשר וניסו לרכוש ממני ידע לייצור של חומרים, כשהתנאי שלהם היה שאני גם אהיה ממונה על התחום הזה אצלם, ובסוף לא הגענו לסיכום כספי. אני כמובן עשיתי טעות, מפני שאני הסתכלתי על הערך של מה שאני נותן להם, ולא הסתכלתי על זה שיותר שווה לי להיות שכיר בחברת דלק, מאשר בעל חברה עצמאית. בכל מקרה, התחום עצמו הוא מאוד עניין אותי, והיו הרבה אתגרים לפתור בעיות מסובכות, שאני פיתחתי גם שיטות וגם חומרים לפתרון, ונתתי ייעוץ וגם ביצוע, גם במקומות הכי מסובכים בארץ שאף אחד לא הצליח לפתור בעיות, כמו במקום שבנו שראש ענף בניין בטכניון יחד עם האחיין שלו, שגם כן מהנדס בכיר, בנו בניין לתפארת בכרמל ולא הצליחו לפתור את הבעיות שם של רטיבות, וראו דברים שאני עושה והזמינו אותי ופתרתי שם את הבעיות. אנחנו בשנת 76, אתה מתחתן. עם מי אתה מתחתן? מתחתן עם חברה שלי בשם זיווה. התחתנו ב8/8/76. נולדו לנו 3 ילדים, 2 בנים ובת. הבן הבכור שחר, הבן אחריו טל וסיוון. שחר כיום עובד איתי. הוא למד כלכלה תואר שני, הוא מסיים עכשיו גם הנדסת בניין, השנה הזו הוא מסיים הנדסת בניין, תוך כזה זה שהוא עובד אצלי. הוא עבד גם 6 שנים באינטל וגם במכון וולקני, ואני מקווה שהוא גם יהיה דור ההמשך. הבן השני טל גם כן עבד אצלי, אחר כך הוא למד הנדסות בניין, הוא היום משמש סמנכ"ל הנדסה בחברת בנייה, הוא נחשב די כוכב בתחום שלו, והוא גר היום בהוד השרון. הבת שלי היא הקטנה סיוון, היא כיום רואת חשבון בחברת תרופות שוויצרית, היא מנהלת הסניף ברעננה, היא מנהלת הסניף הישראלי של החברה, היא מנהלת את התחום של הכספים, כמנהלת כספים, כרואת חשבון של החברה, רואת חשבון בחירה. זהו, אני ממשיך כל השנים בתחום שלי. ב-82 קיבלתי פרצה מלחמת שלום הגליל, זומנתי למילואים, הייתי בגדוד 697, גדוד נ"ט, ואנחנו עשינו סוג של איגוף, עלינו דרך הגזרה המרכזית, עברנו את ג'זין, ובהמשך עלינו להר הברוך, מכיוון שזה ההר הכי גבוה, הכי גבוה באזור שם. אנחנו עלינו אליו ממזרח, והגענו קצת מעבר לפסגה שלו, לתחילת המורד, אנחנו עלינו אליו ממערב, תוך כדי תנועה מזרחה, ועברנו את השיא שלו,
וביצענו מערב בתחילת המורדות המזרחיים של הברוך. אם יש מקום ששר המלחמה היה צריך לעמוד, זה בדיוק המקום הזה. במבט מהברוך, אתה רואה את כל הבקעה מונחת על כף ידך, אתה מסתכל מלמעלה, כמו בטצה, אתה רואה את אגם קראון בדרום, אנחנו ראינו איך הטנקים מדרום לקראון הודפים את הטנקים של הסורים, והטנקים של הסורים נעים צפונה בבקעה. תוך כדי זה שאנחנו על הסיפון של הנגמש, פתאום מישהו מזהה מיג, אני מיד קופץ לסיפון ומרים מג, אבל אני כבר רואה F-15 על הזנב של המיג. אני אומר, את המלחמה הזו אני כבר לא מכיר, זה משהו אחר, זה לא מלחמת יום כיפור, וה-F-15 מיד שלח טיל והוריד את המיג. ומיד עוד מיג ועוד מיג ועוד מיג ועוד מיג, ובזנב של כל אחד מהם יש או F-15 או F-16. ופשוט הורידו את כולם, פשוט משהו מדהים. באחד המקרים אני ראיתי F-15 שמשגר שני טילים שמעשה לשני כיוונים שוגרו והפילו שני מטוסים. אוקיי, הטנקים הסורים נעו צפונה, מצפון לקראון בנסיגה, וחבר'ה שלנו התחילו לצלוף עליהם. אני הייתי בפלסר, אבל הטילי טאו היו במחלקה אחרת, ובאחד מהם היה פיצ'וטו שהיה ממם, שמואל פיצ'וטו, מהמחזור שלי, מהכיתה שלי, אחלה גבר שהיה בדיוק במקום הנכון, ולמעשה הגדוד הוריד קרוב ל-70 טנקים של הסורים, מבלי שהם יודעים מאיפה זה מגיע. ו3 הליקופטרים גזל של הסורים גם כן. עכשיו, בתום הקרב הזה אנחנו גלשנו למטה, הכביש היה מאוד מפותל, בירידה למטה, ונכנסנו בקרב וכבשנו את העיירה מנסורה, והתיישבנו שם על מגרש כדורגל, שם חנינו, שם עשינו סוג של חניון זמני, ובהמשך, דרך אגב, לאותו חניון הגיעו שם נשים נוצריות עם מגשים, עם חלב, עם כל מיני דברים, קיבלו אותנו לא כמו שמקבלים היום בלבנון, ואנחנו המשכנו עוד קצת מבחינה של מיקום סופי ביישוב הזה, שהוא היה יישוב נוצרי. והתנחלנו בסוף בבית הקברות שם, והקמנו שם איזה מוצב הקבר, קראנו לו. ויותר מאוחר הגיע לשם הסמג"ד, שלפני כן היה מ"פ שלנו, וזה פחות או יותר זה היה הדבר העיקרי שהיה שם. עכשיו, לפני שאנחנו נכנסנו למנסורה, אנחנו נענו קודם כל, שכחתי לספר את זה מקודם, נענו בירידה מהברוך, נענו קודם כל צפונה לכיוון כביש ביירות דמשק. עכשיו, נענו טנק לפניי, שרק אחרי כן הסתבר לי שאח שלי הוא התותחן בטנק הזה,
ואני בנגמ"ש אחריו, יורים עלינו, אנחנו יורים, ואני לא יודע שהוא בטנק והוא לא יודע שאני בנגמ"ש. כאשר יצאתי הביתה, אז אני שאלתי איפה אברהם נמצא. אמרו לי, הוא צריך להיות בסביבה שלך. אז כשהוא הגיע, אז הצלבנו, והוא כבר הבין שאני נמצא בכוח הזה, אבל אני לא יכולתי לדעת, איך תדע מי נמצא בתוך הקופסת פלדה הסגורה הזו. אתה לא יכול לדעת, אבל זה היה אחד מלקחי יום כיפור, לשלב בין כוחות צנחנים לטנקים. זהו פחות או יותר הדברים העיקריים מהבחינה שלי לגבי מלחמת שלום הגליל. רק דבר נוסף, אח שלי השריונר, הוא אמר שבזמן שהיה את המערב שהטנקים הסורים נפגעו, אז הטנקיסטים שלנו, זאת אומרת הם קיבלו הוראה לא לירות כדי לא לגלות את המיקום, מאיפה יוצאים הטילים. טוב, זהו למעשה. יש משהו נוסף שאתה רוצה שאני אספר? לא, לפני שאנחנו מסיימים, 3 ילדים, כמה נכדים יש לך? יש לי 5 נכדים. לבן טל יש 2 בנות, רוני ומאיה, ויש לו בן בשם מעיין, ולבת שלי יש 2 תאומים, שון ותום. הבת שלי, דרך אגב, היא עברה איזו תאונת דרכים קשה בזמנו, ומי שניתח אותה מבלי שידעתי את זה, הוא היה בוגר היחידה. כרגע, מה שהסתבר לי שהפרופסור שניתח אותה, הוא יוצא יחידה, פרופסור רמי מושיוב, שאני פניתי אליו בגלל ש4 שנים לפני כן, בלי שום קשר, ביצעתי אצלו עבודה בבית שלו בעין כרם. ותוך כדי שיחה איתו אני קלטתי שהבן אדם מבריק. ובגלל זה רציתי שהוא יטפל, יבצע את הניתוח, ולקחתי את הבת שלי מבית החולים בכפר סבא, בית חולים מאיר, להדסה עין כרם, שם הוא ניתח אותה. והוא עשה עבודה טובה שהיום אי אפשר לדעת שעברה תאונה כזו קשה, לא מורגש בשום דבר. במשך תקופה אסור היה לה להיכנס להיריון כדי לא להכביד על הברכיים שנמחצו בתאונה. היא הייתה הולכת רגל ורכב שאיבד שליטה על המדרכה והצמיד אותה לגדר אבן ולארון חשמל, והמשיך ללחוץ בפניקה על הגז כשהוא מבחינתו חושב שהוא לוחץ על הברקס בכל הכוח. היום היא פרפקט, היא 100%, ויש לה 2 ילדים מאוד מאוד נחמדים. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, שמענו סיפור מרתק. תודה רבה לך. אני מבין שאתה עובד עד היום. עובד עד היום, עושה סנפלינג. אני יכול להגיד שהדבר, אני נחשב למעולה בתחום. החברה שלנו חברה שנחשבה מהכי טובות בארץ. אני נחשב למומחה. והדבר הכי חכם שאני עשיתי בחברה שלי זה לדאוג להשיג כל הזמן אנשים הרבה יותר מוכשרים ויותר חכמים ממני. חלקם כיום הקימו חברות הייטק ענקיות שנמכרו במיליארדים.
יש את הבן של, יש את אורי שחק, שהוא הקים חברה כזו, ויש את ליאור נצר לדוגמה, שהוא ה-CTO, היה ה-CTO של חברת אקמאי, שהקים אותה אחד שהיה חייל שלו בסיירת מטכ"ל, דניאל פרידמן, שהוא הראשון שנהרג בהתרסקות על התאומים, והוא זה שניסה לעשות משהו כנגד המחבלים, אבל לא ידע שיש מאחוריו מחבל, ואיכשהו קם, אותו מחבל שחט אותו עם סכין יפנית. וחלק מהעובדים שלי למדו רפואה, לא רק שלמדו, הם רופאים בכירים. אחד היה הרופא הכי, ירון וולמן, בן של פרופסור וולמן לכימיה. הוא היה פרופסור הכי בכיר באום, שטיפל בנושא של מגפת האבולה באפריקה. היה אחראי על כל הרופאים שטיפלו באבולה באפריקה. ועוד כהנה וכהנה. עוד אסף לבנון, שהיה סגן מפקד של סיירת גבעתי, והוא כירורג מומחה לכלי דם. הוא הבן של פרופסור חיים לבנון, שפרופסור לכימיה פיזיקלית, אחד המבריקים בתחום בארץ, זכרונו לברכה. ושהתארחתי אצלו לא מזמן אצלו בבית, ועשיתי אצלו גם עבודת איתום, והוא דאג לשמור איתי על קשר מיוזמתו במשך השנים. בקיצור, זה היה תענוג להעסיק, ועדיין תענוג להעסיק עובדים שיותר טובים ממני, יותר חכמים ממני. נתי, שוב אני מודה לך על הרעיון והדברים האלה, ומאחל לך שתמשיך לעסוק במה שאתה הכי אוהב והכי מקצועי בו. תודה רבה, תודה רבה.